ידושין דף חופטס אומרת המשנה כל מצוות הבן על האב הגמרא תבהר מה הכוונה הבן על האב האם הכוונה שהבן צריך לעשות לאב או שהאב מצווה לעשות לבנו אז המצוות האלה אנשים חייבים ונשים פטורות וכל מצוות האב על הבן אחד אנשים ואחד נשים חייבים והגמרא תבהר וכל מצוות עשה שהזמן גרמה זאת אומרת הזמן גורם למצווה לבוא. אנשים חייבים ונשים פטורות. וכל מצווה תעשה שלא הזמן גרמה, אחד האנשים ואחד הנשים חייבים. וכל מצוות לא תעשה. אז פה אין הבדל. בין שהזמן גרמה בין שלא הזמן גרמה, אחד האנשים ואחד הנשים חייבים. חוץ משלושת הלווין של בל תקיף, היינו לא תקיף פאת הראש. ובל תשחית את פאת הזקן, ובל תטמא למתים שנאמר בכהנים, שזה רק בגברים ולא בנשים. מתחילה הגמרא מהי כל מצוות הבן עליו, אילי מכל מצוות ומחייב ברא עליהם איבד לאבא, שהבן מחויב לעשות לאביו. נשים פטורות? ואותן איש. אין לי אלא איש, אישה מניים שהיא מחויבת במורה ובכיבוד. כשהוא אומר איש, אמו ואביו תיראו. מה כתוב כאן? תיראו. מה זה תיראו? מדברים לשניים. לשניים הוא אומר. הרי כאן שניים, זה גם לאיש וגם לאישה. אז אמר רב יהודה כמה, כל מצוות הבן המוטלות על האב לעשות לבנו, המצוות האלה, הנשים חייבים ונשים, ונשים פטורות. כפי שכבר נראה, מה שמפורט בברייתא. תנינא להודתנו רבונו נאהב חייב בבנו למולו. ולבדותו כשהוא מגיע לגיל שלושים יום, וללמדו תורה, ולעשייהו אישה, וללמדו אומנות. ויש שאומרים מאף להשיתו במים. רש"י אומר שמא יפרוס בספינה ותתאבע ויסתכן אם אין יודע לשוט. רב יהודה אומר כל שאינו מלמד את בנו אומנות בעצם מלמדו לסטות. לסטות זה כדעתך? אלא כאילו מלמדו לסטות כי אין לו מה לאכול, הוא ילך וילשם את הבריות. למולו מנהלן, דכתיב היה מעל אברהם את יצחק בנו ואיך דלא מעלה אבויה אם אבא שלו לא מעל אותו מחייב בית דינא למימלא בית הדין מחויבים למול אותו דכתיב הימול לכם כל זכר ואיך דלא מעל לבית דינא איפה שבית הדין לא מעל מחייב אי הוא למי למימלא נפשי הוא חייב בעצמו למול את עצמו דכתיב הערל זכר אשר לא ימול את בשר עולתו ונכרתה היא. האישה מנלן דלא מחייבה מי אמר שהיא לא חייבת למול את בנה. דכתיב אצל אברהם אבינו, כאשר ציווה אותו אלוקים, אותו ולא אותה. שואלת הגמרא אשכחן מיד, שהזירוז הזה נצטווה בו אברהם אבינו ולא שרה, לדורות מנהלם. אולי לדורות גם האמא חייבת. עונה הגמרא, תנא דבי רבי ישמואל. כל מקום שנאמר צב, אינו אלא זירוז מיד ולדורות. זירוז דכתיב את את יהושע וחזקהו ואמצהו זה מיד. ולדורות דכתיב מן היום אשר ציווה השם והלאה לדורותיכם. אז כאשר כתוב אצל אברהם אבינו, כאשר ציווה אותו אלוקים, הזירוז הזה הוא גם מיד וגם לדורות. זאת אומרת, לדורות אותו ולא אותה. לפדותו. מנהלן שאבה חייב לבדות את בנו, דכתיב כל בכור בניך תבדה. ואיכד דולו פרקי אבוהו, הם מחייב יהיו למיפרקי, הוא חייב לבדות את עצמו, דכתיב פדות תבדה. ואי מנהלן דולו מפקדה, כי כתוב שם בפסוק, פעמיים תבדה. אז אנחנו דורשים את זה, תפדה תבדה, יש הקש. כל שמצווה לבדות את עצמו, מצווה לבדות את אחרים. אבל, וכל שאינו מצווה לבדות את עצמו, אינו מצווה לבדות אחרים. שאותה מראה ויהי מינן דלא מחאוה למיפרק נפשה, איך יודעים? דכתיב גם כן תפדה, תפדה, תפדה. כל שאחרים מצווים לבדותו, אז מצווה לבדות את עצמו. וכל שאין אחרים מצווים לבדותו, אין מצווה, אין מצווה לבדות את עצמו. ומי אמר שאבא לא מחוייל לבדות את בתו? ומניין שאין אחרים מצווים לבדותה? ואמר כך הכל בכל בניך תבדה, בניך ולא בנותיך. תנו רבו אונון הוא ליפדות ובנו ליפדות. יש לו תקציב לאחד מהם. הוא קודם לבנו. רבי יהודה אומר בנו קודמו. למה? שזה מצוותו על אביו, הוא היה מחויב לבדות אותו. וזה מצוות בנו עליו, לכן קודם כל נבדה את בנו. בא רבי ירמיה עכשיו ומבאר מתי נחלקו. אמר רבי ירמיה הכל מודים. כל איכן דלעי כאלה חמש סלעים, אז ברור לנו שהוא קודם לבנו מי טעמה מצווה דגופי עדיפה. קודם כל צריך לבדוד את, את עצמו, זה קודם. כי פלי גאה כדאי כחמש צלעים סלעים משועבדים, שבעצם האב המכר קרקעות בשווי חמש צלעים, ואפשר לגבות אותם מהלקוחות. ויש כאן חמש בני חורי. רבי יהודה סבר, מלווד הכתיב בתורה הזו ככתובה בשטר דמי. אז כיוון שהדם הזה חייב לכהן חמש צלעים, זה כאילו שיש שטר כזה. אז אם כן, בענא חמש שיש בני חורין, פריק ליברי, ואז נגמר לו הכסף, ואז עיל כהן, ותריף ליה לחמש משועבדים, לדידי, בשביל הפדיון שלא בעצמו, הכהן יכול לטרוף מהלקוחות. אבל אם הוא לא ישלם את החמש סלעים על בנו, אלא ישלם אותם על עצמו, אז על פדיון בנו הוא לא יוכל לטרוף מהלקוחות, כיוון שהם קנו עוד לפני שהבן נולד. למרות שאי אפשר לבדות במקרקעין, אומר, אומר כאן הריטבו שהוא ימכור את הקרקע ובכסף ייפדע בין. ורבנן סעברי מלווה דכתיבי באורייתא לבני כתובה בשטר דמיה. אז בין כך אי אפשר לגבות מהלקוחות, ואי כך מצווה לגופי עדיף. תונו רבונו לבדות את בנו ולעלות לרגל. מה עדיף? איזה מצווה? לאיפה להפנות את הכסף? פודה את בנו ואחר כך עולה לרגל. רבי יהודה אומר עולה לרגל ואחר כך פודד בנו שזו מצווה עוברת הרגל יעבור הוא לא יוכל לעלות לרגל וזו מצווה שאינה עוברת בשלמי לרבי רבי יהודה כדאי אמר תאמה לרבנן מי תאמה יהודה אמר קרא כל בכור בניך תבדה ורק אחר כך והדר לא יראו פניי רקע משמע שיש עניין שכשהוא עולה לרגל זה כבר יהיה אחרי פדיון הבן טענו רבונו מנהי שאם היו לו חמישה בנים מחמש נשים שחייב לבדות כולן כי כולם בכורים. תמוד לומר, כל בכור בניך תבדפשיטה בפטר רחם תלך רחמונה. ודאי שכל אישה זה הפטר רחם שלה. מהו, דתאי מן נעלף בכור בכור מנחלה. שמא להלן בנחלה כתוב ראשית אונו, דווקא הבכור שלו גם כן. אף כאן ראשית אונו, כאומה השמנן, שוכל לבדות את כולם. ללמדו תורה מנהלן דכתיבי לימדתם אותם את בניכם. אז אדם חייב ללמד את בנו. ואיכד אלו אגמר אהבו אם אבא שלו לא לימד אותו תורה מחייב אי הוא למגמר נפשי וכתיב ולמדתם רש"י אומר שזה פסוק אחר שכתוב ולמדתם אותם ושמרתם לעשותם אי היא מינלן דלא מחייבה מי אמר שהיא לא חייבת ללמד את בנה דכתיבי לימדתם, תדרוש את זה כאילו כתוב ולמדתם. כל שמצווה ללמוד, מצווה ללמד, וכל שאינו מצווה ללמוד, אינו מצווה ללמד. ויהי מינן דלא מחייבה למלף נפשה, איך יודעים שאישה לא חייבת בעצמה ללמוד תורה? דכתיבי לימדתם, תדרוש את זה כאילו כתוב ולמדתם. אז גם פה, כל שאחרים מצווים ללמדו, מצווה ללמד את עצמו. וכל שאין אחרים מצווים ללמדו, שזאת האישה, אין מצווה ללמד את עצמו. ומניין שאין אחרים עיצובים ללמדה, דאמר קרא ולימדתם אותם את בניכם. אז את בניכם ולא את בנותיכם. תורנו רב הוא ללמוד ובנו ללמוד. הוא קודם לבנו. רב יהודה אומר אם בנו זריז הוא וממולח ותלמודו מתקיים בידו, אז בנו קודמו. דוגמה לזה כי עוד לרב יעקב ברי לרבי אחי וביעקב שדרי אבו אלה כמי דאבי ללמוד תורה. כי האת אחזי דלא אבי מחדד דן שמעתת. זאת אומרת הוא לא היה מחודד כמו אבי. אז אמר לו, אנו עדיף המנך. ראש יומו שמבוא, שמדובר כאן במקרה שאין להם תקציב לשניהם, אלא אחד יכול לפרנס את שניהם, ורק אחד יכול ללמוד תורה. אז הוא אמר לו, אני עדיף למנך ט"ו עד איזי לנו. שמע אביה דקוהא ועתי. אביה שמע שרב אחב יעקב הולך לבוא, והוא היה מפורסם כנראה בצדקותו. האביה ההוא מזיק בי רבו היה שם מזיק אחד, קרוב לבית המדרש, בית המדרש היה נמצא רחוק מן היישוב. וכי אבו היינו בטריין גם כשהיו הולכים שניים, ואפילו בימומה אבו מיץ זקם היה מזיק להם. אמר להוא לא ליטיב ליה איניש אושפיזה, שאף אחד לא ייתן לרב אחר ביעקב מקום להתארח כדי שהוא ייאלץ ללכת לישון בבית המדרש לבד, חוץ לשדה. אפשר דמטרח איש שהוא יבטל את המזיק הזה. על בת באהובי רב אונן הלך לישון שם בבית המדרש. ידמה המזיק הזה כתנינא דשיבא רישבטא, שיש לו שבע ראשים. אז רבכר יעקב התחיל להתפלל לקדוש ברוך הוא על המזיק הזה. להנצל ממנו. כל קריאה דקראן נטר חדריישא. אמר לו למחר, היא לא יש ניסה אם לא היה קורא לי נסק ענתי. תאנו רבו לא ללמוד תורה ולישא אישה ללמד תורה ואחר כך ישא אישה. ואם אי אפשר לו למה כי יצרו מתגבר עליו אז אי אפשר לא בלא אישה. ישא אישה, אישה ואחר כך ללמוד תורה. עומר רבי דורמר שמואל הלכה נושא אישה ואחר כך ילמד תורה. רבי יוחנן אמר, ריחיים בצווארו ויעסוק בתורה? אז ממילא ילמד תורה ואחר כך יישא אישה. ולא פליגי. הולן והלא הוא. מה שאומר בני בבל, הם היו הולכים ללמוד תורה בארץ ישראל. אז אם כן, אז הם הולכים ללמוד חוץ לבית. אז צורכי הבית לא נופלים עליהם. אז הם יכולים לצאת אישה ואז ללמוד תורה. אבל בני ארץ ישראל שלומדים על יד הבית, אם הוא לא ילמד תורה קודם, אז כל העול ייפול עליו. ילמד תורה ואחר כך יישא אישה. משתבח ליה רב חיסדל רבונה. בדרב אמנונה דה אדם גדול, הוא שיבח את רב אמנונה שהוא אדם גדול, כך הוא אומר לרב הונה. אמר לו, כשיבוא לידך ויהיו לידי, כי את אחזן דלא פרי סודרה, אין לו סודר על הראש כמו הנישואים. אמר לו, מה הייתה מלו פריסת סודרה? אמר לו, דלו נסיבנה. אז האדרינו להפי מיני רב הונה סובב את הפנים שלו, אמר לה, אני לא רוצה לראות אותך. חזית דלא חזית ליהו להפי, אתה לא תראה את פניי עד דן הסבת, עד שתלך להתחתן. רב הונא לטעמי דאמר בן עשרים שנה ולא נשא אישה כל ימיו בעבירה אז רב הונא מתפלט מה בעבירה דעת לכן אני הנה כל ימיו בערעור עבירה. עומר רובע וכן טענא לדבר רבי שמואל עד עשרים שנה יושב הקדוש ברוך הוא מצפה לאדם מתי יישא אישה כיוון שהגיע עשרים ולא נשא אומר טיפח עצמותיו אמר רב חיסדא היידא עדיף נא מחבראי למה אני יותר עדיף מהחברים שלי דנשיבנא בשיט שר התחתנתי בגיל שש עשרה ויהווה נשיבנא בהרבה שר אם היית גירה בעינך. זאת אומרת, הייתי מתגרה בו, ולא הייתי מפחד שהוא יחטיא אותי. אומר לרוב אל רב נתן ברמי, עדידך על צווארי דברך. זאת אומרת, יש לך אחריות, בעוד שידך תקיפה, תטיל על הבן שלך את, את על, על צווארו, את העול של האישה. מאיזה גיל? מישית צהר ועד עשרים ותרתי. לפני כן הוא עוד לא מספיק ראוי לזה, ואחרי זה אולי כבר יהיה מאוחר, הוא כבר לא ישמע לך. ואמר לה מטמל עשרי עד עשרים וארבעה, כתענוי, חנוך לנער על פי דרכו. רבי יהודה אברהם בנחמיה, כן, מה זה על פי דרכו? מה שאומר, דרך שכל ימיו יהיה מתנהג בו חנוך לו בנערותו. מתי זה נערותו? רבי יהודה אברהם בנחמיה, אחד אמר משיצה ועד עשרים ותרתם, אחד אמר מטמל עשרי ועד עשרים וארבעה. עד כאן, דף חופטס